רגע. זה יצא? יצא כבר, יצא. זהו, עשיתם לה? כואב, אבל לא מדברת. כן, רגע. את... אני רוצה פשוט שיהיה לך גיל. תכתובי, את עושה רק יצא. לא, זה מספיק שהקצה יצא. לא, תראה מיכה, בוא. אתה רואה רק קצה, פה. צריך עוד טיפונת, עוד טיפה. מיכה, אתה רוצה את זה? לא.